אני רוצה להזמין זמר, הזמר הלאומי, שלמה קץ. איפה שלמה קץ? הנה כן ישוע עושה אפתח אוי ולא אוהבך דה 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 אוקיי, שבוע טוב חבר'ה, איזה כבוד וזכות ועונג להיות פה, הגדבוח. אני יודע שזה כבר עכשיו, אנחנו יוצאים משבת, אבל עוד קצת שבת לא יזיק לאף אחד. אז בבקשה, תיתנו לה על רגליים ולנשמה לבטא את עצמכם הלילה. דידי אוי אוי, שבת קודש אוי אוי, שבת Kaidesh oy oy, Shabbos Kaidesh, Shabbos Kaidesh, Leila Shabbos Kaidesh,
שיר חדש השם בשמחה ידעו את השם בשמחה בואו לפנה בירננה לפנה בירננה ידעו את השם בשמחה ידעו את השם בשמחה בואו לפנה בירננה לפנה בירננה אני רגע Yeah.
עוד מעט, עוד מעט, חבר'ה. חבר'ה, עוד מעט, עוד מעט. משיכים עוד מעט. חבר'ה. של הצדיק, רב מאיר דוד בן רבי חזקאל שרגא הכהן, השם ייקום דמו, זכות סירגן עלינו ועל כל עם ישראל. השבוע אנחנו גם כן מזכירים, חבר'ה, תנו לי שנייה אחת של שקט ואחרי זה נשתגע עוד פעם, באמת, חבר'ה. השבוע שחלף, אנחנו הזכרנו גם כן עוד יורצייט של חבר טוב של הרב כהנא. אני מתכוון להזכיר את שמו של הרב שלמה קרלי בהחזר צדיק לברכה, שההילולה שלו היה לפני יומיים 14 שנים. ורק להזכיר משהו אחד לכל החבר'ה שנמצאים פה, מי שמקשיב, מקשיב, מי שלא, זה בסדר. English or Hebrew here tonight? English or Hebrew? עברית. אתם יודעים שיש תפילה אחת מאוד מאוד עמוקה, יש תפילה מאוד מאוד עמוקה שהצדיקים מזכירים לנו, שכל אחד, לא זה בסדר מי שמקשיב, רב כהנא had it much much worse than this, מי שמקשיב מקשיב, זה ממש לא משנה. יש תפילה מאוד עמוקה שאנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא שתמיד יגלה לנו את צדיקי האמת עוד בזמן שהם חיים, ולא רק כשהם כבר בעולם הבא. It's a big strong davening that all the tzaddikim teach us to daven, that we should be zoche to recognize true tzaddikim when they're alive and not only when they pass away. So how could it be that we just keep on messing that up? איך אנחנו תמיד מפספסים את זה? איך זה יכול להיות? כי ככל שאנחנו מתקרבים ליותר למשיח, הכיסוי הוא נהיה יותר ויותר חזק, המסך המבדיל נהיה יותר ויותר חזק. אז הלילה, בזכות אברהם אבינו שהתפלל על סדום, כי אולי יצאו משם צדיקים, אנחנו צריכים להתפלל במלוא הכוח שקדוש ברוך הוא ייתן לנו עיני משיח, ממש עיני משיח לדעת מתי להתפלל ואיך להתפלל ועל מה להתפלל. אז בזכות כל הצדיקים שעדיין רוצים שאנחנו נראה במו עינינו, שנראה במו עינינו על מה שהם דיברו, in the merit of all the tzaddikim who wanted us to see with our eyes everything they spoke about, because we can watch a million more videos of Rav Meir and read all his books, but the truth is he wanted our eyes to see what he was dreaming about and what he was talking about. So אז בבקשה מכולם פה להתפלל איתי כמה דקות פה. Oy mi gim koim kho oy mal kenu so oy fi ya oy mi sin life ole no sin life ole no oy ki מהתחלה כולם תעזרו לי דה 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 Oh,
הסרט יעבור עד עכשיו, אני מקווה. ההקשר של הסרט, שש דקות רע, זה הצרט עם של רב כהנה, קטע של הצרט עם. רב כהנה היה מגיע לרחוב לדבר לעם, הוא
היה חרם בתקשורת, אז הוא לא היה דרך לדבר לעם, מגיע בעיתונות, חדשות, אז הוא היה עושה צרותם בכל הארץ, כל הזמן. וזה אחד מהצרותם שלו, זה בתפשין ממתת, זה אחרי הרב כבר נפסל מהכנסת, הוא כבר לא היה לו חבר כנסת, פוסלו אותו, שנה אחרי שפוסלו אותו, והיה מיד אחרי הצרות עם הזה, זה מיד אחרי פיגוע מזעזע שאוטובוס מתל אביב ירושלים, מספר 405, ערבי לקח את ההגה והוריד את זה לתהום בטלסטון שם, והרבה יהודים נהוגו, ואז הרב נותן את הצרות עם הזה במשביר בירושלים. יהודים שנרצחו לא בשכם ולא בחברון בקיש תל אביב ירושלים, מי רצח אותם? אתם חושבים רק ערבי אחד מנובן? יהודים שנרצחו לא בשכם ולא בחברון בקיש תל אביב ירושלים, מי רצח אותם? אתם חושבים רק ערבי אחד מנובן מנופק? לא. כל יהודי שבשך 19 שנים מאז קמתי וזרקתי ערבים החוצה אני צועק, אני אומר, אין דוקיו מפן, אין דוקיו עם סרטן, והרבים בתוכנו אין סרטן המתחלק. וכל יהודי שאמר, זה לא מוסרי, זה לא אומני, זה לא יפה, זה נגד יבור. כל יהודי כזה, דם יהודים חפים מפשע על ראשו, כי הוא פרטנר ברצח הזה. מי רצח אותם? מי? השמאלנים האלה, יוסי שריד, יימח שמו וזכרו. יוסי שריד, וכמה יוסי שריד יש בכנסת? שריד, אלוני, ורשובסקי, וצוקר, וכהנה וכהנה. אני ישבתי בכלל שרים ארבע שנים בכנסת. אילו שרים היה יושב בפרלמנט בסוריה ועודה על הצבא הסורי מה שהוא עונה יום יום על צה"ל, היו פועלים אותו על הכל. מי רצח את היהודים? הבית מבית יצאו והם השתלטו היום, והם הורסים, הם הורסים לנו את המדינה, הם! הם גם לקחו לנו את העבודה! מי רצח אותם? מי רצח אותם? הממשלה הזאת, רצחה אותם! הרי לפני חצי שנה הם פסלו את העם, הפסולים פסלו אותם. העליון התחתון פסל אותי. למה פסלו אותי? אתם חושבים זה כבר הגזענות? לא גזענות. הנה, בעיתון חדשות, אוגוסט 88, פרס ושמיר ישתפו פעולה לפסילת רשימתו של כהנא. פרס ושמיר. למה? כי הם פחדו שאני אקח מהם עשרה מנדטים, ולזה הם עשו אחרי.
הנבלות עדיין יושבות בכנסת. רבותיי, אם אתם רוצים שילדיכם הקטנים יחיו, כי עליהם על הקדנה, אין ערבי אחד במדינה שלא חולם על היום של איתך יהוד לשחוק את היהודי. אם אתם רוצים, אז לא, המדינה היא שלכם, היא שייכת לכם, ויש רק פתרון אחד, ערבים החוצה. רמס ארמיות, רמס מדינות, תוך שישה ימים הוא לא מסוגל לטפל בספסוף של נשים וילדים, בוודאי שהוא מסוגל, בוודאי שהוא מסוגל. קוראים יקידיהם של החיילים, של המג"בניקים, של המשטרה, לוקחים חייל צעיר, שולחים אותו לעזה, נותנים לו רובה, ושם אסור לך להשתמש ברובה. אם הוא כן משתמש, הוא יושב בכלא שש כמו גבעתי, ארבעה חיילי גבעתי, נושאים לשאול יומיים של קסטר.